טוב, אז רוצים לברך, כן, רוצים לברך בעזרת השם יתברך את רבי נתן היקר בן חיה סוליקה, איש שם אדוני מבורך מעטב הדולמי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף דוד שלמה, מלא ברחמים הנתן בן חיה סוליקה, אל שדי ישדד המערכות לטובתו, אמן. וירפאהו השם יתברך רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן. מי שעונה אמן, הברכה חלה עליו גם. יגזור עליו גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה שלמה, זרע חי וקיים, לבנים, זכרים, צדיקים, קדושים, בריאים ושלמים, לפרנסה טובה, לבית חדש משלו, לחיים טובים ומאושרים, לתשובה שלמה, גזרות טובות, בשורות טובות, בכלל עמו ישראל. שכל אחד ואחד מישראל יהיה עשיר, אמן. לעבודתו יתברך, כמו יוסף הצדיק. ונעשה חיל גדול, שיהיו כולם, יהיה להם שפע עד בלי די, אמן. והוא מקבל עצמו בן זכר, ויקרא שמו בישראל רבנו עובדיה, שמו של אברהם עובדיה. אנוכי עבדכם, אנוכי עבדכם יהיה המוהל, אמן. אמן. אני הסנדק אמר, מנחם, אני הסנדק. נתן. לא יודע מה אמרו נתן. עוד מלכות שמיים. שם ישראל אדוני אלוהינו. אדוני אחד, ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אני אדוני הושיענה, אדוני הושיענה. אני אדוני הושיענה, אדוני הושיענה. אני אדוני יצליחנה, אדוני. הצליחה נא אני אדוני הצליחה נא אני אדוני הצליחה נא קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך אצורה קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך אצורה לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי לב טהור על אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי לעולם אדוני דברך הניצב בשמיים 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 אדוני דברך הניצב בשמיים לעולם אדוני דברך הניצב בשמיים לעולם אדוני דברך הניצב בשמיים אחים יקרים אחים יקרים לביטול כל הגזרות הקשות והרעות אנחנו נגיד פעמיים י' ג' מידות וירד השם על פניו וכולי כבעבור השם על פניו בעזרת השם יתברך שיש בזה עניין גדול לבטל כל הגזרות הקשות והרעות. בעזרת השם יתברך לא רק באלול, תמיד שמתקבצים ציבור אחרי חצות לילה, יש בזה עניין גדול להמתקת הדינים ולבטל את הגזרות הקשות והרעות. וירד אדוני בענן, ויתייצב עם מושב, ויקרא בשם אדוני, שם נאמר, ויעבור אדוני על פניו. אדוני, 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 אדוני
וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני בשם נאמר ועבור וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני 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 כל חטאותם תיתן לבן ליעקב חסד לאברהם מרצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתתמלא ברחמים ובצדקות על כל חולי עמך בית ישראל אמן תשלח להם רפואה שלמה אמן רפואה שלמה אמן רפואה שלמה אמן בזכות סידני בבא סאלי בזכות רבנו עובדיה יוסף בן גוג'יה זכות הרבנים מרגלית השם מרן זכות הצדיקים הגבורים פה ריבונו של עולם תשלח רפואה שלמה לכל חולי עמך ישראל בפרט ובמיוחד לדור בנימין בן אורלי אמן אל נערפן הלו אמן אל נערפן הלו אמן אל שדי רפא אותו רפואה שלמה רפואת הנפש רפואת הגוף אנא אדוני הושיענא אנא אדוני הושיענא לדור בנימין בן אורלי וליעל בת מורן הילדה בת שבע שנלחמת על החיים ריבונו של עולם ירפא אותם רפואה שלמה רפואת הנפש רפואת הגוף אנא אדוני הושיענא אנא אדוני הושיענא לדור בנימין בן אורלי ויעל בת מורן בכלל כל חולי עמו ישראל ואמא היקרה זהבה בת אסתר טליה בת אביבה וסילביה בת חנה כרמלה בת חנה רפאל אוריאל בן רפאל אוריאל רפאל אוריאל יצחק בן שרה יעל בת חיה כרמלה דבורה בת חנה אסתר בת רחל אורה אורית בת רחל חנה ענת בת שרי ציוויה ציון בן זוהרה חננאל בן אליזה בוריה בת שרה משה בן חנה אל שדי בכלל עמו ישראל קיים בהם ובנו, וכל עמו ישראל, מקרא שכתוב אל, נער רפא נא לה, 10 פעמים תגידו, אל, נער רפא נא לה, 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 רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בזכות רבנו יוסף חיים בעל הבן איש חי הקדוש שאומר שאדם מתפלל על החולה, יגיד 10 פעמים, אל נערפן עלה. יש בזה את כל הסודות של הרפואה, בפסוק הזה אל נערפן עלה. גם חולה? ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם היום. חיים כולכם היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר. לפני הקדיש, אני יכול להגיד משהו על אל נערפן עלה? בזריזות, צדיק. בזריזות. אני ראיתי שאל נערפן עלה, הרי משה רבנו, אם הוא היה מתפלל על מרים בשם שלו, המלאכי חבל להם כתרגים. עוד יותר, והיה גרוע שמרחם. אז מה הוא אמר? הוא אמר אל נערפן עלה. גימטריה? אם אני לא טועה, גימטריה. הרפן עלה, זה גימטריה מרים. מרים יוכבד. תפילה בעשרה. כך אמר רבי נחמן מברסלב. נקרא לרגש העומר. נגיד היום. זה נקרא תפילה. נביא לך למקש העומר. הלבשת התפילה. צעק הקדוש ברוך הוא.
יאללה, רבי חנה בן קשה עומר, נו. כוח, חזק ורוח. נתן, תהיה ברוח שלי, בן זכר, יאללה, בן זכר. איזה נתן קטן? תן לכם שיר. תן לכם שיר. מה קרה? תפנק אותו. תפנק את אח שלך, ליאור, מה קרה? הוא שטוף, קר לי, אחי. בוא ניסה, נתן, בוא ניסה, בוא. גבר שם, אחי. וואה, לא מרגיש טוב. אני אתן לי, אחי, אני לא מרגיש טוב. שם בפינה. נתן, תקבל אותם לחלבן, רק הם ילכו צ'יק צ'ק וזה. תודה רבה, תודה רבה. תצליחו בכל, אמן. תבורך.